בוקר טוב, שעה 11, ואנחנו נתחיל. היום אנחנו נדבר על מדע הסקרנות ומדע התועלת. אני רק אשאל אם שומעים אותי, ואם רואים את המצגת. אוקיי, אז ככל הנראה הכל בסדר. אז אני ממשיך. אז היום אנחנו נדבר על מדע הסקרנות ומדע התועלת, ובאופן כאל מוטיבציה שלנו, של מדענים לעשות מדע, ובעצם איך המדע הזה קשור למציאות ולשאר העולם. נדבר על סקרנות, על תועלת שבמדע, ואולי על עוד מוטיבציות נוספות. אני קודם כל אציג את עצמי, שמי בוריס סבצ'ינסקי. כפי שאתם יכולים לשפוט לפי השם, אני לא נולדתי בארץ, אני נולדתי באוקראינה, נולדתי וגדלתי בקייב, אוקראינה. שם אני גם סיימתי תואר ראשון, ואז עליתי ארצה. בארץ למדתי במכון ויצמן, תואר שני ושלישי, עם הפסקה לשירות צבאי, ואחרי פוסט-דוק בארצות הברית, חזרתי למכון ויצמן בתור מדען, חבר סגל, ואני נמצא פה מסוף שנת 2005. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לשאול בצ'אט, ואם יהיה לנו זמן בסוף, אני אענה על השאלות. ואנחנו נתחיל. אז יש איזושהי דיכוטומיה מאוד מעניינת בין הסקרנות לתועלת במדע. והדיכוטומיה הזאת היא בעצם, הייתי אומר, קורית גם בתוך האקדמיה, אז זה מובהק בתוך האקדמיה וגם מחוץ לאקדמיה. אז יש ניגוד מסוים בין מחקר בסיסי ומחקר יישומי, בין יצירת הבנה ופתרון בעיות. כמובן מדע כנגד הנדסה, מועיל כנגד חסר תועלת, וקשה להבנה כנגד מובן להמונים. אם אני אגיד לכם שאני חוקר משהו שקשור לתעשיית התרופות, או לפלסטיקה בר קיימה, או לסוללות, כולם יבינו אותי. אם אני אגיד לכם שאני חוקר אינטראקציות לא קובלנטיות בין מולקולות אורגניות, והקשר בין האינטראקציות האלה להיווצרות סדר מאי סדר, אז אולי יהיו אנשים שלא יבינו אותי, וזה בסדר. דרך אגב, אני עוסק בכל מה שהזכרתי עכשיו, ואני אדבר על זה בהמשך. אז מה הקשר פה בין הסקרנות לתועלת למכון ויצמן? כמו שאתם יודעים, או אולי אני מחדש פה, מכון ויצמן זה מכון מחקר שיש בו רק מדעים. יש בו פקולטה למתמטיקה ומדעי המחשב, כימיה, פיזיקה וביולוגיה. אין לנו פקולטה להנדסה, אין לנו פקולטה לרפואה, וגם כשמכון ויצמן ב-1934 קראו לו מכון זיו, שב-1949 הפך למכון ויצמן, כשהוא נוסד על ידי חיים ויצמן, בעצם המוטו היה מחקר בסיסי. וחיים ויצמן עמד על כך שמכון ויצמן יעסוק רק במחקר בסיסי כעיקרון. ועד היום אנחנו מתגאים בעצם בזה שאנחנו עוסקים במחקר בסיסי. עדיין אין לנו פקולטות להנדסה ולרפואה. זה אומר שבעצם המכון ויצמן זה מחקר בסיסי ללא פשרות, בעצם מדע סקרנות. אנחנו אוהבים לקרוא לזה בעצם מדע הסקרנות, או curiosity-driven research
אנגלית, והאמירה היא בעצם שאם החוקרים הם הכי טובים, והסטודנטים הם הכי טובים, ומכון ויצמן בעצם מתגאה במצוינות, גם של החוקרים וגם של הסטודנטים, אז הסקרנות שלהם במקום הנכון, ואנחנו נחקור איך העולם הזה פועל, ובעצם זה מה שאנחנו צריכים לעשות. וחיים ויצמן בעצם הכניס את הרוח הזאת למכון ויצמן, והיא קיימת עד היום. דרך אגב, תור שני ושלישי אני עשיתי פה בקומה שנייה של בניין זיו, למכון ויצמן, בקבוצה של פרופסור דוד מילשטיין. ופה, באגף הזה, יש מעבדה ומשרד של חיים ויצמן, שזה מוזיאון, ואני מאוד ממליץ לבקר, כשאפשר לבקר. זה מאוד מאוד מעניין. אז בעצם מכון ויצמן, כרוח שחיים ויצמן הכניס, עוסק במדע הסקרנות, אפשר לקרוא. Curiosity Driven Research, מחקר בסיסי, זה לא פשרות. אבל יש פה בעיה קטנה, כי חיים ויצמן עצמו הצטיין במחקר יישומי, הוא בעצם אחד מהמדענים היותר מוצלחים, אחד מהמוצלחים אולי בתקופתו, שתרם למחקר יישומי. כמובן יש את המחקר הכי מפורסם של ייצור אצטון, תהליך ביוכימי של ייצור אצטון ששימש תעשייה צבאית, באמצעות אצטון, ייצור קורדית, שזה חומר בעירה ללא אשן, והוא החליף את אבק השריפה, ופה אתם רואים איך מייצרים פגזים, ואחר כך ממלאים אותם בקורדית. לחיים ויצמן 110 פטנטים, ויישום תעשייתי נרחב מעבר לקורדית. אז בעצם מה קורה פה? יש פה איזשהו ניגוד. חיים ויצמן, מדע בסיסי במכון ויצמן, אבל בעצם כמדען הוא מצטיין במחקר יישומי. ב-1917 חיים ויצמן בכלל עזב מחקר אקדמי והתמקד במחקר יישומי, בכל מה שקשור למחקר צבאי, לתעשיית אצטון, לתעשיית קורדית. מה המוטיבציה של חיים ויצמן? זו שאלה מאוד מעניינת. במה עוד חיים ויצמן עוסק במלחמת העולם הראשונה? חיים ויצמן הוא מנהיג של התנועה הציונית, וזה חלק מאוד גדול, אם לא מרכזי, במה שהוא עושה. מחקר תעשייתי ופעילות מדינית, ואתם רואים פה בגימנזיה הרצליה ביקור של לורד בלפור, הצהרת בלפור. אולי זה גם חלק מהמוטיבציה של חיים ויצמן, העניין של עזרה לתעשייה הצבאית הביתית היה מאוד חשוב בהשגת הצהרת בלפור. אז בעצם מה חשוב, איפה המוטיבציה? יסודות ביוכימיה, ייצור אצטון על ידי חיידקים, מחקר יישומי, תעשייה צבאית, מאמץ מלחמתי של אימפריה הביתית, או בעצם הקמת מדינת היהודים. אני אשאיר את העניין הזה פתוח, ואני אזכיר פה כמה דברים בעצם שקשורים למכון ויצמן. אנחנו מדלגים פה, עושים fast forward, הרבה שנים קדימה, מכון ויצמן, מכון מוביל למחקר, מחקר בסיסי, אבל באופן מאוד מפתיע, או לא מפתיע, מכון ויצמן מצטיין מאוד במחקר יישומי. ויש כמה דוגמאות מאוד מאוד בולטות, שאולי כולכם מכירים, אבל אני אזכיר אותן בכל זאת. והנרטיב, הסיפור פה שלנו, הוא בעצם שחקרנו משהו בסיסי, ואיכשהו מהתובנות, או כתוצר לוואי, הגענו למשהו יישומי.
כמובן אנחנו רוצים להגיד שהבנו ואז בעצם ניסם, זה גם בהרבה מקרים נכון. קודם כל הסיפור של קופקסון, הצלחה מסחרת, תרופה למלטיפל סקלרוזיס, לדעת נפוצה, תרופה מאוד מצליחה, פטנט של רות ארנון, מיכאל סלע ודבורה טייטלבאום, שהופך לבלוקבאסטר, רק לתרופה מאוד מאוד נמכרת, הצלחה מסחרית, שבעצם נובעת על פי הסיפור ממחקר בסיסי. דבר נוסף מאוד מאוד שונה, מחקר במדעי המחשב, מחקר תיאורטי, מחקר באלגוריתמים, שמייצר אלגוריתם של RSA, זה אלגוריתם של ההצפנה. דבר מאוד מוצלח שהיום בשימוש בכל העולם, פרופסור עדי שמיר ועוד שני עמיתים שלו מארצות הברית, מפתחים את האלגוריתם הזה, שפשוט כובש את העולם וגם היום בשימוש, והסיפור עוד פעם, מהמחקר הבסיסי באלגוריתמים, מגיעים למשהו אפליקטיבי, עוד פעם, הצלחה מסחרת מבחינה יישומית. וכמובן, אני חייב להזכיר פה עדה יונת, קולגה שלי מפקולטה לכימיה, זוכת פרס נובל, פרס נובל בעצם בכימיה על חקר מבנה ריבוזום, דבר מאוד בסיסי, אנחנו חייבים להבין איך בנוי ריבוזום כדי להבין איך בתהליכים ביוכימיים נוצר מסונטז חלבון. המחקר או חלק מאוד גדול של מחקר של עדה יונת היום עוסק בעצם בעניין של אנטיביוטיקה, אנטיביוטיקה חדשה. זה תחום עצום כי יש מה שנקרא אנטיביוטיק רזיסטנס, עמידות לאנטיביוטיקה ידועה וצריך לפתח סוגים חדשים של אנטיביוטיקה. מבנה ריבוזום מאוד מרכזי ואפשר לעשות לו טרגטינג, אפשר בעצם ליצור מולקולות שמשפיעות על ריבוזום וזה משפיע על חיידקים, וזה חלק מאוד גדול היום, מחקר של קבוצה של עדה יונת, שהיא מדענית פעילה, וחוקרת גם עניין שאנחנו יכולים לקרוא לו יישומי. אז מה בעצם קורה פה? איפה פה הגבול, אם הוא קיים בכלל, בין מדע יישומי למדע בסיסי? הזרוע של מכון ויצמן שאחראית, בעצם יש לנו ארגון שהוא אחראי על המסחור, או שאנחנו רואים לקרוא את זה באנגלית technology transfer, על מסחור של כל מה שנעשה במכון, זה ארגון מאוד מאוד מוצלח, הוא נקרא ידע, זה מאוד מעניין, הוא נקרא ידע, הוא לא נקרא יישום, יש אוניברסיטה אחרת שהארגון המקביל נקרא יישום, אבל לא במכון ויצמן, משהו מאוד מאוד סמלי, הארגון שאחראי על מסחור, על העברה של המחקר בסיסי לפסים היישומיים, נקרא ידע, סמלי ומעניין. אז יש לנו הצלחה במחקר בסיסי במכון ויצמן, הצלחה ידועה ולא מבוטלת, חשובה, אבל גם במחקר יישומי. וההקשר ש אנחנו מנסים פה להעביר, מנסים, הסיפור שמנסים לספר, זה בעצם הסיפור של ידע בסיסי, חקרנו משהו ויישמנו אותו וגילינו משהו שהוא חשוב מבחינה יישומית. האומנם? שאלה מעניינת. יש בעצם, כמו שהזכרתי, איזושהי ניגודיות, ופה אני מביא דעה של הקולגה שלי מהרווארד, כימאי מפורסם וחשוב, שקוראים לו פרופסור ג'ורג' וייטסייטס, שכותב הרבה על העניין הזה של מחקר בסיסי כנגד מחקר יישומי. ופרופסור וייטסייטס, הוא בעצם לוקח את כל העניין הזה לקיצוניות, ואומר, בעצם כמדענים, ככימאים, הוא מדבר לכימיה, אבל זה תופס גם לגבי
כל התחומים, אני חושב, אנחנו חייבים לעסוק בפתרון בעיות. העולם שלנו משתנה, יש לנו בעיות מאוד מאוד דחופות, וזה בעצם התפקידו של מדען, לעסוק בפתרון בעיות, ובעצם לא סתם בעיות, אלא בעיות מאוד גדולות, שלפעמים המדע הבסיסי אפילו לא קיים שם, אז זה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות, מהנדסים מיישמים מדע קיים, אבל המדענים מסתכלים על הבעיות הגדולות, אנרגיה, זיהום, התחממות גלובלית, ותורמים שם על ידי זה שהם יוצאים מדע חדש, ידע חדש, ומיישמים אותו. זאת אומרת, הכל הולך ביחד, ודעה מאוד מכובדת, וזה מה שמדען צריך לעשות, והוא מביא דוגמה מאוד בולטת של לואי פסטר. לואי פסטר בעצם לא יישם מדע ידוע, אלא הוא ימציא מדע חדש ויישם אותו, כל מה שקשור לחיסונים וכל התפתחות של הביולוגיה והאימונולוגיה. דוגמה מצוינת, ואפשר להסכים עם ג'ורג' וייצייץ, בעצם יש מן הצדק במה שהוא אומר, חשוב לפתור, יש הרבה מאוד בעיות, ואולי המדענים הם אלה שיכולים וחייבים לפתור את הבעיות האלה. אבל יש פה בעצם, ג'ורג' וייצייץ מחוייך ואולי צוחק עלינו קצת, אבל יש פה מישהו שאולי צוחק גם על ג'ורג' וייצייץ. ופה כמובן כולם מזהים את אלברט איינשטיין, שבעצם עסק במחקר מאוד בסיסי, ואפשר להגיד curiosity driven research. הוא היה לא מרוצה מההבנה שלנו של זמן, של חומר, של אנרגיה, של מרחב, ועסק בדברים הבסיסיים האלה אפילו מחוץ לאקדמיה. כמו שאתם יודעים, או אולי לא יודעים, ההישגים הגדולים של אלברט איינשטיין הם בעצם קרו לפני שהוא קיבל משרה אקדמית. הוא עבד על זה כשהוא היה במשרד, כשהוא עבד במשרד פטנטים. ההישגים האלה, שהם בעצם מדע מאוד מאוד בסיסי, השפיעו מאוד על העולם. על חקר החלל, אנרגיה אטומית ועל כל התחומים. ופה בעצם השאלה, אני שואלת שאלה מאוד מעניינת. המחקר בסיסי השפיע מאוד מאוד על כל מה שקורה ליישומים ושינה את העולם גם במידה מסוימת. אז אולי זה מה שחשוב. ופה אני רוצה לגעת ב... איזשהו נושא שתמיד מאוד עניין אותי, בעצם למה אנחנו סקרנים? יש אפילו ספר שלם על העניין הזה, ספר של מריו ליביו, שהוא מדען ישראלי, איטלקי, אמריקאי, והוא כתב ספר בעצם שנקרא למה? אנחנו שואלים שאלות, אנחנו סקרנים, וקראתי את הספר הזה, לא הייתי מרוצה ולא מצאתי שם את התשובה. הלכתי לספרות מדעית, ספרות של neuroscience, ויש בעצם מה שכן neuroscience of curiosity, מדעי המוח שקשורים לסקרנות. והשאלות ששואלים שם הן שאלות מאוד מעניינות ושאלות נכונות. בעצם סקרנות זה תכונה מאוד בסיסית, אולי כמו רעב או צמא, אולי צריך להסתכל על סקרנות דרך העיניים האלה. ואפילו יש שאלה שאני מצאתי אותה גם משעשעת, אבל גם מאוד מאוד אמיתית מבחינה מדעית. סקרנות בילדים של בני אדם, כן? וסקרנות בתולעים. האם בעצם יש ביניהם קשר ביולוגי, או שזה לא אותו דבר? שאלה לגיטימית מאוד. והמסקנה של כל העניין הזה היא בעצם שסקרנות היא צורך אבולוציוני בסיסי,
ואולי גם תכונה גנטית. יש אפילו גן שחושבים שהוא קשור, שיש לו ב-20% בני אדם, שמקשים אותו לסקרנות ופעלתנות. מאוד מעניין, אנחנו מכירים את הילדים האלה ששואלים שאלות ולא נחים, אז חלק מהם בסופו של דבר מגיעים למכון ויצמן. עכשיו, אם זה בעצם צורך אבולוציוני בסיסי, אין לנו מה לעשות, אנחנו curiosity driven, אנחנו נשאל שאלות, אנחנו נחפש תשובות, ופה אני רוצה לצאת קצת מעולם האקדמי ולהגיע לעולם אחר לגמרי, ופשוט גם לעניין של שכל ישר, זה ידוע לכולנו, לפעמים אנחנו מתעלמים, לפעמים אנחנו יודעים, שכל ישר, common sense, ודוגמה קצת קיצונית מתחום לא אקדמי בכלל, או ההפך מאקדמי, הגנרל ג'יימס מטיס, שהוא היה הגנרל בחיל הנחתים האמריקאי, US Marines, טוען, knowledge is power, ידע זה כוח, כולנו יודעים את זה, כולנו שמענו את הסיסמה, וג'יימס מטיס, שהוא היה גם שר ההגנה בממשל של טראמפ והתפטר, ידוע כסוג של אינטלקטואל, הוא קורא הרבה, יודע הרבה, הכריח את הקצינים של חיל הנחתים לקרוא ספרים מאוד מסוימים, הוא יצר כזה reading list, והם היו חייבים לקרוא ספרים, ומה שג'יימס מטיס אומר, זה דבר מאוד פשוט, בגלל שאני סקרן ובגלל שקראתי הרבה, מעולם לא נתפסתי לא מוכן בשום מצב, כתוצאה, האויב שילם, שהייתה לי הזדמנות להילחם בו. אז יש פה לסקרנות בעצם אחיזה מאוד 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 ברורה במציאות. אם אנחנו רוצים לעשות משהו, אנחנו צריכים לדעת משהו, וכדי לדעת משהו צריך להסתכל, ואנחנו יכולים לראות פה קשר בין הבנת העולם הזה, והיכולת שלנו להשפיע על העולם הזה. קשר מאוד מאוד ישיר, וזה מאוד מאוד פשוט. ופה, אחרי שיצרנו מין קשר בין סקרנות ותועלת, אני רוצה לספר לכם את הסיפור האישי שלי, על המחקר שלי, ולשאול פה שאלה מעניינת, האם קיימת דיכוטומיה בין המחקר הבסיסי למחקר היישומי? ואתם תראו, מנקודת מבט שלי, מנקודת מבט מישהו שהוא חוקר במכון ויצמן, מה קורה מבחינת הקשר בין העניין של הבנה ותועלת, בסיסי, יישומי, זה case study, זה שנקרא בעברית נקרא אוכל. סיפור מאוד אישי, תופס רק לגביי, כל קבוצה, כל בן אדם, כל חוקר, משהו אחר, אבל אני חושב שפה זה איזושהי הצצה אמיתית לתוך העניין הזה, לתוך המטבח, אפשר להגיד. של מדען, צורך העניין, מטבח שלי. הסיפור על סדר, כבישים, טיהור מים ופלסטיק בר קיימה, איך זה קשור בכלל? אז קודם כל, גיבוש, שזה בעצם יצירה של סדר מאי סדר, זה דבר שמאוד מעניין אותי. מי שניסה לסדר את החדר או את הארון יודע שזה לא טריוויאלי. ליצור בלגן זה נורא פשוט, אבל ליצור סדר הרבה יותר קשה, צריך להשקיע הרבה יותר אנרגיה, אבל בעולם שלנו הסדר נוצר, יש גבישים, שזה בעצם חומר שהמולקולות או אטומים מאוד מאוד מסודאים, ולצורך העניין אנחנו החלטנו לחקור גיבוש של חלבון, פייטין, זה חלבון שיש אותו כמעט כל ייצור חי, ביומקים בייחוד, אגירה של ברזל, זה התפקיד של פייטין, זה חלבון גדול, הוא מתגבש, פה אתם רואים גבישים שצילמנו במיקרוסקופ רגיל, מיקרוסקופ אור,
ופה בעצם אתם רואים גביש קטן שהוא קצת יותר מ-100 ננומטר, אתם רואים פה גם את הסדר, שציין מיקרוסקופ אלקטרוני, בעצם בתמיסה יש לנו יכולת לראות מה קורה גם בתמיסה, כי אנחנו מקפיאים אותה באופן מיוחד ומסתכלים במיקרוסקופ אלקטרוני. ועשינו את זה בשיטות הכי מתקדמות, וראינו בתלת מימד מה קורה כשמולקולות של פניטין מתגבשות. והתהליך הזה נורא מעניין, כי הוא הדרגתי, הוא הרבה יותר מורכב ממה שחשבו. פה אתם רואים איך העניין הזה מתחיל, ואז הוא מתקדם על ידי דחיסה והסתדרות, ובסופו של דבר יש סדר שהוא כבר גבישי, אבל חלקי, וכל העסק הזה עובד באופן הדרגתי, לאט לאט, ואז נוצאים גבישים קטנים, ואז גבישים יותר גדולים, איפה שהמולקולות מסודרות באופן כמעט מושלם, לא מושלם לגמרי. יש המון שאלות איך הדבר הזה קורה, וזה מה שנורא מעניין אותנו, ואני לא אסתיר, זה מעניין אותנו גם בלי קשר לשום יישום. כי השאלה הזאת של מאי סדר לסדר, שאלה מאוד מאוד מעניינת בכל מיני היבטים. במאמר מוסגר אני חייב להגיד פה שבעצם היכולת שלנו לחקור את התהליכים, תהליכי גיבוש, גם בתמיסות שאנחנו מקפיאים בשיטה שנקראת cryogenic electron microscopy או בשיטות אחרות, שיטות מאוד מגוונות שמאפשרות להסתכל על המולקולות גם בתלת מימד וגם באיזולוציות מדהימות, כל העניין הזה קורה כמובן במכון ויצמן ויש לנו את המיקרוסקופים הכי מתקדמים, כל העניין הזה בעצם הוא בגלל שהם הישגים הנדסיים. הישגים הנדסיים אפשרו בעשר שנים האחרונות מהפכה בכל מה שקשור במיקרוסקופיה, ואפשר פשוט לראות דברים וזה כן שינה את פני המדע. אז במאמר מוסגר, ההישגים הנדסיים קידמו מדע כמו ששום דבר אחר לא קידם. הדטקטורים של אלקטרונים, העניין של מיקוד של אלקטרונים שאנחנו משתמשים בהם להדמיה, כל הדברים האלה היו נורא נורא חשובים גם להתפתחות מדעית, כדי שנוכל פשוט לראות אטומים, מולקולות וכו'. ובעצם מה שאנחנו חוקרים חוץ מחלבונים, וזה רוב המחקר שלנו בענייני גיבוש, זה גיבוש של מולקולות קטנות. אני יכול להגיד לכם שגיבוש של מולקולות קטנות חשוב בתעשיית התרופות, וזה נכון, אבל אנחנו חוקרים גיבוש של כל מיני מולקולות כדי להבין פשוט איך זה קורה. והתהליך פה שוב מאוד מעניין, הדרגתי מעננים או כל מיני אגרגטים לא מסודאים, לאט לאט נוצר סדר, אני לא אכנס בעצם לפרטים, פה פשוט זה ציור יפה של התפתחות הסדר, ופה זה תמונות מיקרוסקופיה, שבעצם הכל מתחיל ממין ענן שנדחס ונדחס ומפתח סדר באופן הדרגתי, ובסופו של דבר יש לנו סדר גבישי, ובסופו של דבר יש לנו גבישים. החומר שאתם רואים פה זה צבע אורגני, כתום, הוא יכול להיות גם תלוי במודיפיקציות של מולקולה אדום, צבע למכוניות, צבע מאוד מאוד שימושי, כל המולקולה הזאת פעילן דימי, וכשהבנו איך פעילן דימי מתגבש, תהליך מאוד מעניין, אבל בסופו של דבר, מכיוון שהבנו אותו, אנחנו גם הבנו איך לשלוט בו. וכשהבנו איך לשלוט בו, זה בעצם באופן סכמטי, אני מראה לכם מה קורה פה, שתהליך הוא הדרגתי, דחיסה והסתדרות המקבילים. אז כשהבנו בעצם מה קורה, אמרנו ש... יש לנו פה רעיון יישומי, יכול להיות רעיון יישומי מעניין, ממולקולות קטנות אנחנו נגיע לגבישים שהם סוג של חוטים,
והגבישים האלה, אנחנו קוראים להם fibrous nanocrystals, נאנו-גבישים בעצם, ארוכים, הם יכולים להיות באינטראקציה אחד עם השני וליצור חומר מקרוסקופי. פשוט חומר שיהיה מורכב כולו בעצם ממולקולות קטנות, זה רעיון מעניין, ואז אנחנו נקבל איזשהו קונספט חדש, וזה גם סוג של חומר חדש. אנחנו אולי יכולים להשתמש בו בצורות שונות ומעניינות. עשינו את זה, זה תהליך די פשוט, זה שהיא מולקולה של פעילן דימית, של צבע אורגני, אדום, והרכבנו את החומרים האלה ממולקולות שונות. אז מה שעשינו באמת, באמצעות הידע שלנו יצרנו גבישים, הם ארוכים וגמישים כמו שאתם רואים, עוד פעם זה הדמיה על ידי מיקרוסקופ אלקטרוני, אנחנו יודעים שהם גבישים ופשוט לקחנו את התרחיב, את הסוספנזיה של הגבישים האלה, העברנו דרך איזשהו פילטר, ייבשנו, ניתקנו, ועכשיו יש לנו חומר מקרוסקופי, זה המבנה של החומר, ומה שראינו, שבעצם החומר הזה הוא גם מאוד מאוד יציב טרמית. כשראינו את זה מאוד שמחנו, אבל גם שאלנו את עצמנו שאלה למה בעצם הוא כל כך יציב טרמית, למה גבישים אורגניים כאלה הם יציבים טרמית? זה לא מובן לחלוטין. זה יציב בערך כמו טפלון, והכל מורכב ממולקולות צבע קטנות. אבל יש לנו עכשיו חומר, שהוא חומר חדש, מורכב ממולקולות קטנות, יציב, והמשכנו עם המחקר הזה, ושיחקנו מה שאנחנו קוראים לגו, לקחנו את הננו-גבישים האורגניים, והוספנו להם כל מיני תוספים, ושיפרנו את התכונות, וגם השתמשנו בחומרים האלה כממברנות, החומרים הם חומרים מאוד מאוד קטנים, וחומרים שיכולים לתפוס כל מיני דברים. באחד מהחומרים האלה הוא התגלה כממברנה לטיהור מים. זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת מים מזוהמים עם מתכות כבדות, זה מאוד רעיל, ניקל, קובלט, קדמיום ולד, פרט, לטהר את המים, פשוט להעביר אותם דרך אחד מהממברנות, ולקבל מים נקיים, מאוד חשוב, העניין מאוד יישומי ומאוד חשוב, וגם הממברנות האלה, הן בעות מחזור. זאת אומרת, אפשר לקחת את הממברנות האלה, להעמיס, להרכיב מחדש, לנקות, זה בעיה גדולה בכל מה שקשור בשימוש בממברנות. ופה, מפה הלכנו עוד יותר רחוק, והיום מה שאנחנו עושים, אנחנו מרכיבים את החומרים האלה מננו-גבישים שמורכבים במולקולות ביולוגיות, ומשחקים את הלגו עם כל מיני תוספים, ומגיעים לחומרים שאנחנו מאמינים שיכולים להיות פלסטיקים שהם biodegradable, שאפשר לפרק אותם באמצעות החיידקים, בעצם פלסטיקים שהם בעי קיימה, sustainable plastics. מאוד יישומי. אז הייתי יכול לסיים את הסיפור פה ולהגיד, אוקיי, מהבייסיקס הגענו מהמחקר הבסיסי, הגענו ליישום. וזה הסיפור שהרבה פעמים מספק. זה נכון, אבל יש עוד כמה דברים, ופה אני מביא לכם את המטבח, אני פותח את המטבח. הרעיון הזה, כמובן, היה אפשרי, בעצם ההישג הזה היה אפשרי מכיוון שהבנו את מנגנון הגיבוש של מולקולות אורגניות. וזה מורכב ממולקולות קטנות. מצד שני, חלק מהעניין נבע מעבודה קודמת שלנו, שבעצם שיתפנו פעולה עם תעשייה, עם חברה ביסב, חברה גרמנית, אחת מהגדולות בעולם, כימיקלים, שרצו לפתח ממברנות לטיהור מים, ופיתחנו ממברנות לטיהור מים מאוד טובות, ואפילו ברות מחזור.
אבל ממולקולות קצת מורכבות מדי. אני לא מראה פה את המולקולות. יכולנו לטהר מים, אבל המולקולות הן מורכבות מדי. ואז הבנו שבעצם גיבוש, יציאת סדר, כבישים ממולקולות קטנות ופשוטות, יכולה לפתור פה את בעיית המורכבות, שבעצם עושה את כל העניין הזה לא ישים, מאוד אלגנטי, אבל לא ישים. זה חלק מהמוטיבציה. אבל למה בעצם מלכתחילה התעניינו בהתארגנות של מולקולות קטנות? זה יהיה גם נכון להגיד שהסתכרנו בהיווצרות של סדר מסדר, סדר מבלגן. זה נכון. אבל הייתה לנו גם מוטיבציה מלכתחילה ליצור חומאים שהם באי קיימה, חומאים שהם באי מחזור. וברור שחומאים, אם הם נוצאים במולקולות קטנות, הרבה יותר קל ליצור אותם והרבה יותר קל לפרק אותם. ופה זה חלק מאוד מאוד גדול של המוטיבציה שלי לפחות, לעבוד בתחום הזה של גיבוש וחומאים שמבוססים על ננו-גבישים. כי אנחנו חיים בעולם מאוד מאוד מזוהם על ידי פלסטיק. יש איים ענקים של פלסטיק באוקיינוס השקט, יש פלסטיק במים, מיקרו-פלסטיק וננו-פלסטיק במים שאנחנו שותים, ולאחרונה חוקרים במכון ויצמן ובפקולטה לכימיה גילו שאנחנו גם נושמים פלסטיק, כי יש מיקרו-פלסטיק באטמוספירה. אז המצב העגום הזה צריך להסתיים, ופה אנחנו יכולים להשפיע, אני חושב. ורוצים להשפיע. בלי סקרנות שקשורה לאיך נוצר סדר, אי אפשר להתקדם פה. אבל גם בלי המוטיבציה לפתור איזושהי בעיה מאוד מאוד חשובה. בנוסף, תוך כדי פתרון הבעיה, גם עלתה פה שאלה מאוד מעניינת של יציבות של החומרים האלה. שאלה מאוד בסיסית, שאין עליה תשובה מספקת כרגע. אז אלה הדברים, וזאת המוטיבציה, ואם בעצם חושבים שיש דיכוטומיה בין בסיסי ליישומי, אני חושב שאם מפעילים פה שכל ישר וחושבים קצת לעומק, אין כל כך דיכוטומיה, כי ידע שווה שליטה. ומחקר בסיסי מביא להנדסה אופטימלית, והנדסה טובה מקדמת מחקר בסיסי, ובעצם סקרנות זה תמיד שווה תועלת. ואם אתם חושבים שמדענים יושבים במגדל השן, לפעמים הם כן יושבים, ולפעמים הם אפילו לא מסתכלים למטה, כמו המדען פה, תניחו להם. חלקנו כן מסתכלים למטה, וחלקנו גם נמצאים למטה, ועוסקים בבסיסי ויישומי וקשר שביניהם, אבל גם מחקר לכאורה בסיסי טהור הוא בעצם מועיל. אפילו מחקר במתמטיקה הכי טהורה בסופו של דבר קשור למציאות, ויש סיכוי לא מבוטל או כמעט ודאי שהוא יהיה גם ישים. אם לא עכשיו, אז עוד מעט, בעתיד הקרוב. אז אני לא חושב שיש פה דיכוטומיה, ואני חושב שיש קשר מאוד ישיר בין הבסיסי ליישומי, ומזינים אחד את השני. אז מוטיבציה פה נראית יחסית פשוטה, לפחות בעיניי. אבל אולי יש עוד משהו. תמיד יש עוד משהו. ופה אני מביא ציטוט מהביוגרפיה של חיים ויצמן שמופיעה באתר של יד ויצמן. אני מצאתי את הפסקה הזאת ואני חושב שהיא מדהימה. ומה שכתוב, וכנראה שזה נכון, כי אדם צעיר החליט חיים ויצמן להתבסס תחילה במקצועו, מתוך תקווה לתרום בעתיד לקידום המדעים בארץ ישראל. בעצם חיים ויצמן פה מרגיש גם שליחות. הוא פה מעבר לסקרנות ומעבר לעזרה למאמץ מלחמתי ביתי. יש פה משהו נוסף. ופה משפט שהוא גם מאוד חשוב בעיניי וגם משקף את המוטיבציה של חיים ויצמן.
עם אותו פתאומי של הרצל ב-1904 כתב ויצמן, עול כבד הוטל כעת על שכמי, וזה חתיכת עול. הרבה דברים קרו מ-1904, מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, שואה, הקמה של מדינת ישראל, וגם הקמה של מכון ויצמן, מוסד למחקר בסיסי, וסקרנות, או תועלת, או אולי עוד דברים, אלה הדברים שמניעים אותנו, וכולם חשובים, גם סקרנות, גם תועלת, וגם דברים נוספים. תודה לכם על העניין בהרצאתי. אני רואה שיש פה שתי שאלות אולי. לא אמרת מאיזה תחום אתה, אני חושב שתיארתי את מה שאני עושה, בהמשך, מרתק, תודה על הדברים. אז עכשיו יש לנו זמן לכמה שאלות, אם מישהו רוצה לשאול, ואני מקווה שנסיים עוד 10 דקות בערך. יש שאלות מהקהל? תודה רבה, בוריס. אני רואה שלא עולות שאלות כרגע בצ'אט. ההרצאה גם זמינה בדף הפייסבוק שלנו. מוזמנים לצפות שוב ולשתף. כן, יש הקלטה של ההרצאה, והיא נמצאת בדף הפייסבוק וגם בדף היוטיוב שלנו בהמשך. תודה רבה לבוריס, היה מרתק, ממש מעניין, והשילוב עם חיים ויצמן בהחלט מרכזי בדברים שאמרת, אז תודה רבה. ונתראה בהרצאות הבאות. להתראות. תודה רבה לכם. תודה רבה. להתראות.